המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. היום בתוכנית נחתם הסכם רפורמה בנמל חיפה. מאות עובדים יזכו לפיצויי פרישה של מיליוני שקלים. נחגוג עשור להצטרפותה של ישראל לארגון ה-OECD. וירוס הקורונה מתפשט במהירות בסין ומשפיע גם על הכלכלה העולמית. התאבדות נוספת של רופא במרכז הרפואי סורוקה. האם קיים קשר מוכח לעומס על הצוות הרפואי? משרד הבריאות בינתיים ממנה ועדת בדיקה. מנדלבליט מחליט להגיש כתב אישום בכפוף לשימוע נגד חבר הכנסת דוד ביטן. אנחנו נשאל בכל רם, האם נשברים בישראל סיי שחיתות ציבורית? המדד בערוץ כנסת, הנה, אנחנו מתחילים. אנחנו נשים סוף לדברים, כל האיומים הפוליטיים לא מרגשים אותי, לא מרשימים אותי. אני אמרתי, והיום זה כבר ברור, אני אעשה את המהפכה הזאת. ואני אשלים אותה, ויהיו כאן נמלים חדשים, ישראל תהפוך למרכז תובלה בינלאומי, וזה מה שיהיה עם חסן ובלעדיו, כנראה בלעדיו. כן, היינו כחולמים, ואנחנו המדד, כאן בערוץ כנסת. שלום, חבר הכנסת עודד פורר, אלן. מישראל ביתנו. אלן. שלום לחבר הכנסת לשעבר, רועי פולקמן. שלום רועי. מתגעגע למשכן? כן, האמת שכן. כן? כן, היה פה, כשעובדים פה, כשלא רק עוסקים בבחירות, לא בשנה האחרונה, זה מקום מעניין, ושאפשר לעשות בו הרבה מאוד דברים טובים, כן? אוקיי, אנחנו מתחילים עם הרפורמה בנמל חיפה. תראו, יש פה כמה דברים. אחד, כ-200 עובדים יקבלו הסכם פיצויים של 2,700,000 שקל, זה סכום פשוט מטורף. מה שלי תפס את האוזן, זה דווקא כל עובדי דור ב', שבתוך הרפורמה הזאת מתחייבים, 10 שנים אסור לגעת בהם. אסור לפטר, אסור לנייד, ירצו יעבדו, ירצו לא יעבדו. רועי פולקמן, מי חותם על הסכם כזה? תשמע, קודם כל זה אכן לא פשוט ההסכמים האלה. אנחנו עברנו אירוע כזה דומה כשעשינו את הרפורמה בחברת חשמל, שגם ביקרו אותנו על כל מיני תנאים מפליגים. אז אחד אני אומר, צריך לעשות את הרפורמות האלה. אלה גופים שלאורך שנים תקעו את המערכת הכלכלית בישראל. יש לנו עוד נמל אחד גדול שצריך לטפל בו, נמל שדה התעופה, כן, נמל התעופה בן גוריון. לא, נגיד, גם נמל אשדוד עדיין לא חתם. נכון, וגם נמל אשדוד. גם בנמלים האלה צריך לעשות רפורמה וקצת לפתוח את ה... יש שם בעיות משל עצמם, אבל זה מבורך. עכשיו, זה עולה כסף. אני זוכר שאימי זיכרונה לברכה עבדה בחברה הסתדרותית, וכשהמדינה החליטה להפריט אותה, בגדול נפרדו מהעובדים ולא קיבלו כלום, כן? לא פיצויים ולא נעליים. באותם חברות שיש להם יד על השלטר, מקבלים הרבה. עכשיו, זה מחיר. את שואל אותי אם אני חושב שהכל שמה, מוצדק. בסדר הדין הפלילי, עדיין, יש לזה סעיף, זה סחיטה באיומים. ועדיין, אני אגיד, בסוף, בלונגרן, מדינה מנהלים, הסתכלות שנים קדימה, כנל בעיה בחברת חשמל, כנל בנמלים. זו רפורמה חשובה, שנים היה צריך לעשות אותה. היא תשפר את השירות, תמנע את היד על השלטר. רק בחיפה היו עכשיו שני נמלים, הרי אחד כבר בבעלות סינית, השני עוד לא יודע מי יהיה בעלות שלו. זו רפורמה חשובה, זה עולה כסף, רפורמות עולות כסף, זה לא נורא בריאה ארוכת טווח. חבר הכנסת עודד פורר, אתה יודע, למרות הנטייה הטבעית שלי לבוא בטענות לארגוני העובדים ולהסתדרות, אין לי שום טענה. הם ניהלו מסע ומתן והם הוציאו את המקסימום. אני שואל מי ייצג אותנו בתוך הדבר אני הזה. אני בעניין הזה איתך לצערי, אני אומר את זה כבר הרבה זמן, יש כאן שתי מדינות לשני עמים. יש כאן מדינה אחת לעובדי המדינה, יש כאן מדינה אחת לכל השאר. החבורה הזו פשוט סוחטת באיומים פעם אחר פעם ומשתמשת במשאבים שלך ושלי, הרי זה לא, הנמל הזה הוא לא משאב שלהם, הוא משאב של מדינת ישראל, ראינו את זה והזכיר את זה רואי, נתן שר האוצר כחלון למשל, לעובדי רשות שדות התעופה פיצויים, 7.5 מיליארד חשמל, שקל, חשמל. לא, רשות שדות התעופה בהסכם שעשו בתקציב של 15-16, 7.5 מיליארד שקל כדי שיוכלו לקחת כסף ששוכב בקופה של רשות שדות התעופה, שהוא כסף שלנו, האגרות האלה נגבות על סמך מדינת ישראל. אין שערוריה גדולה מזו. עכשיו יש כאן עוד כמה, אתה מפגם, אחד אתה ציינת לגבי עובדי דור ב', אבל גם הנושא הזה וגם אליו שחשוב להתייחס, לאן עוברת הבעלות על הנמל הזה? מדובר פה בתשתית לאומית, והחשש שזה ייפול, או לא ייפול, אלא יועבר לידיים של ממשלה כמו סינית. לא, אנחנו אבל יודעים, יש עוד שני נמלים, אחד יהיה בבעלות שוויצרית, אחד כנראה בבעלות סינית. אנחנו רואים הזה, את החדירה הזאת. הנושא הזה שהסינים מנסים פעם אחר פעם, לא רק במדינת ישראל אגב, בהרבה מאוד מדינות, להיכנס לתוך תחומי התשתיות, דווקא פה אני חושב שיש משמעות גם לאיך עושים את זה, צריך לעשות את זה הרבה יותר בעדינות,
אבל מהצד השני, בוודאי שלא לשלם את הסכומים המפליגים האלה לעובדים, צריך פשוט להתאמת איתם. גם המדינה צריכה לדעת, וכשהיא עומדת מול ארגון עובדים... איזה פוליטיקאי התאמת איתם? איזה פוליטיקאי התאמת איתם בנקודת זמן? פוליטיקאי, תראה, הבעיה היא שאין פוליטיקאי... היה פוליטיקאי אחד שחילק, חילק, חילק, בסוף קיבל 4 מנדטים, קוראים לו משה כחלון. אבל זאת אחת הבעיות. כי אתה צריך, גם במשרד האוצר, ובוודאי ברשות הממשלה, מישהו שמסוגל לעמוד מול גופים כאלה ואחרים, להגיד להם, חבר'ה, עד כאן. מספיק, זה הקו, אתם רוצים להילחם? בואו נילחם. גם לממשלה יש כלים להילחם. לצערי, יודעים, לצערי, הרבה יותר קל להם להילחם בפוליטיקאים האחרים, כן. ובכל מיני חקיקות בכנסת, ובדרך. אני מבין את הכעס של עודד, אני לא נגד עבודה מאורגנת, אני רק חושב, גם שיש, כמו שאתם קוראים לו, סחיטה, אני מאמין ביכולת להביא דברים לרגל מסיימת, מה שנקרא, אנחנו בימים של דיבור על כדורסל. וזה אני מסכים איתך, רואי. ואני חושב שבסוף, אפשר להגיד נתעקש, אבל שנים על שנים, דרך אגב, אחד הנושאים הראשונים שקידמתי בכנסת היה רפורמה במכון התקנים. גם. היה שם הרבה מאוד פשרות שהיינו צריכים לעשות. אבל זה קרה. והרפורמה הזאת יש לה השלכות חיוביות על יכולת לפתוח דיבור. יש לך הרבה יותר כוח כמחוקק, יש לך הרבה יותר כוח כמחוקק, גם על הגופים האלה. לצערי, הממשלה בעניין הזה לא מפעילה את הכוח שלה. היא בדרך כלל מפעילה את זה על העצמאים ועל האזרח הפשוט. צריך, אז נעלה לעצמאים. אני לא חולק שאפשר לעשות יותר. אני אסתה את הכיס שלהם. אני רק אומר, בסוף המבחן הוא עשייה. עובדה ש... אפשר היה לעשות רפורמה במכון התקנים, עובדה שאפשר אחרי 15 שנה להביא רפורמה בחברת חשמל, וכל ייצור החשמל בישראל יהיה תחרותי. אבל אפשר להביא כל רפורמה כשזה עם סכומים כאלה ועל חשבונן. ואני אומר, כמי שמכיר את החשבונות הלאומית של ישראל, בטווח של 10 ו-20 שנה קדימה, זה פינאץ. אני אשאל שאלת המשך. אנחנו יודעים שעוד אנחנו מחכים למסע ומתן באשדוד. ונקודת ההתחלה של המסע ומתן באשדוד היא נקודת הסיום של המסע ומתן בחיפה. אנחנו מדברים פה על סכומים אדירים של כסף. ואני אומר עוד פעם, יותר מ-2.7 ל-200 עובדים בהסכמי פרישה, העובדה שהנמל אומר עשור. עשור, כל עובדי נמל בית, אני לא יכול לעשות בהם כלום. צריך להיות הגיוני. איזה מנהל יכול לנהל ככה נמל? אני מסכים שצריך להיות הגיוניים, ואני מסכים גם עם עודד, לא צריך זה כסף ציבורי, זה לא מחלקים אותו ככה למי שרוצים ואיך שרוצים. צריך להיות מידתיים. אתה שואל אותי אם אני חושב שכל סכום לגיטימי? לא. אתה שואל אותי אם בסוף יש היגיון שגם משלמים איזשהו סכום כדי לקדם רפורמות דרמטיות כאלה? תמיד אבל השאלה היא בסוף תמיד. עכשיו הוויכוח, אם זה היה צריך להיות 1.5 מיליון ולא 2 מיליון סכום. גם ברור שהעובדים צריכים לקבל איזשהו פיצוי וזה בסדר, אבל יש גם עניין של נראות. מה אתה משדר לשאר המשק? מה אתה משדר לשוק החופשי? מה אתה משדר לבן אדם שקם בבוקר ויוצא לעבודה בעסק הקטן שלו? הוא אומר, חבר'ה, אני הפרייר, אני משלם את המיסים, אני משלם את האגרות, אני מחכה בתור גם כשהנמל, אני צריך להוציא לשחרר משם יכולה, גם פה אני מחכה בתור לפעמים שבועות על גבי שבועות, ובסוף הם קוצרים את הפירות, ואנחנו משלמים את המחיר. עודד, רק אתה יודע, ישבנו בוועדת כספים לא מעט שנים ביחד, אתה יודע גם כמה גם ועדת כספים וגם הכנסת, וזה משימה שתעמוד בפניך בכנסת הבאה. הדינמיקה הזאת שקודם כל באה להגיד העובדים מגיע להם לפני התהליכים האלה, היא דינמיקה מאוד חזקה של ועדת הכספים. ראינו את זה פעם אחרי פעם שבא מפעל להתייעל. תלוי ביושב ראש. עכשיו, נכון, תלוי ביושב ראש. אולי כדאי שהדנ"א הבולשביקי הזה ייעלם במדינת ישראל, בשלב הזה. אז א', אני אומר, קודם כל זה תלוי ב... אז אני אומר, נכון. אנחנו יודעים שחלק מארגוני העובדים האלה, אנחנו יודעים שחלק מארגוני העובדים האלה, אני אומר את זה בזהירות, השיקו לעולם העבריינות והפשע. לא, עזוב, אני לא אגיד. עכשיו אתה הולך אותם, אני מבין, לא כל התארגנות של עובדים ודאגה לעובדים. אלון חסן הוא רושע בעליון. בסדר, אבל לא כל העובדים במדינת ישראל זה אלון חסן. אבל ככה התנהל, לא, בנמלים ככה זה התנהל. אני אגיד לך מה הבעיה. אני אגיד לך בדיוק מה הבעיה. הבעיה היא שההתארגנות שלהם היא כן התארגנות מאורגנת, בתוך חלק מהמפלגות, ודרך זה בעצם הפעלה שבניגוד לדנ"א, הליכוד הרבה פעמים, שהוא תנועה לאומית ליברלית, פנחס עידן, חיים כץ, הפוך מתנועה לאומית ליברלית, והפך להיות זה ששבוי בידי כוחות ההסתדרות. בעצם ההסתדרות שבעבר היא הייתה מפאי, היום היא באיזשהו מקום מנהלת חלק מאוד גדול של הליכוד. מי שהגיע להשפיע על חברי כנסת מהליכוד וגם מהעבודה, היו קבלנים שהם לא בדיוק בהסתדרות, ולכן קבוצות לחץ... גם להם יש קבוצות לחץ בליכוד. ולכן, מכיוון שיש קבוצות לחץ לא רק לעבודה מאורגנת, זה בסדר שגם לעובדים שהם לא תמיד חזקים כמו הקבלנים או הבנקאים, אז כל עוד זה מידתי, ותפקיד חברי הכנסת... פה זה היה מידתי? זאת המילה. זאת המילה. האם זה מידתי? שואל אותי, זה נשמע... תראה, אני אמרתי שתי אמירות. אחת, שאני חושב שקודם כל צריך לברך גם את השר כץ, וגם בכלל על הרפורמה. עצם זה שזה קורה, זה דבר חיובי, זה ישפר את מצבם של העסקים, ודרך אגב, אפרופו עסקים קטנים, יבואנים, זה ישפר את מצבם, הם שילמו על זה מחירים חקלאיים, יש לכם דיון על חקלאות אחר כך, זה קריטי התחרותיות הזאת. אתה שואל אותי אם המחירים הם גבוהים? הם גבוהים. את שואל אותי אם צריך לשאוף לשלם פחות? כן. כן, אבל זה לא, לא חושב שזה נורא. אנחנו נשלם על הכל. אנחנו לנושא הבא.
יש אולי איסור על חלק ממשרדי הממשלה לטוס לחול, אבל מי שדווקא בילו בחול היו מנכ״ל משרד האוצר ושר האוצר. הם חגגו עשור לישראל בארגון ה-OECD, וצריך להגיד, זה היה עשור משמעותי, עשור של הרבה מאוד גם הישגים כלכליים למדינת ישראל, שלפחות נתוני המקרו שלה נראים יפה מאוד. עודד פורר, אפשר לעשות לפני ואחרי ההצטרפות ל-OECD, כי זאת הייתה במידה רבה הפעם שבה יכולנו מהר מאוד גם להשוות את עצמנו בהרבה מאוד היבטים, גם כלכליים, גם חברתיים. תראה, קודם כל טוב שהצטרפנו למדד הזה ולחבורה, לקבוצה הזאת, זאת הקבוצה שאנחנו רוצים להשתייך אליה. לצערי, בהרבה מאוד דברים, אנחנו נמצאים היום בתחתית המדדים של ה-OECD. אם אני אקח למשל, וזה צופה פני עתיד, ומזה אני מוטרד, אם אני אקח את מבחני פיזה והתוצאות של ישראל בחינוך בשנים האחרונות, אנחנו מדורדרים למקומות האחרונים ב-OECD. וזה עליו שישראל שפכה שם מיליארדים. למרות ששפכנו כסף, הכל נכון, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה. זאת אומרת, אם אני מסתכל 10 שנים קדימה, ואני יודע איך מערכת החינוך שלנו נראית היום, אני מאוד מוטרד ממה שיהיה. עכשיו אני גם מסתכל לפני שהצטרפנו ל-OECD, למשל ברמת תפוסת מיטות לאלף נפש. אתה רואה שאנחנו... אני מדבר על מערכת הבריאות. אנחנו נמצאים בחצי. אנחנו נמצאים בחצי לעומת מה שהיה. ולכן, אלה נתונים שמטרידים אותי. אם אני היום כבר משווה ל-OECD, אני גם צריך לנסות ולהתקרב. הבעיה היא גם ברגולציה. אנחנו היום לא מאפשרים לרופאים שהוסמכו במדינות ה-OECD לבוא ולעבוד כאן. הם מגיעים לכאן, מתחילים לעשות להם ויה דולורוזה בשביל להיות מוסמכים, ומצד השני, חסרים לנו רופאים. אני מניח שעוד נדבר על זה. אנחנו רוצים קצת להעמיק, לעשות דריל דאון לתוך הנתונים. מי שתעזור לנו בדבר הזה, יורך את התוכנית, סוניה גורודסקי. ישראל תציין בקרוב עשור להצטרפותה לארגון ה-OECD, הארגון לשיתוף פעולה כלכלי בו חברות 36 מדינות המוגדרות כמפותחות. הנה כמה עובדות. ישראל אומנם הצטרפה באופן רשמי בשנת 2010, בתקופה שנתניהו כיהן כראש הממשלה ושטייניץ כשר האוצר, אבל התהליך החל כבר ב-2007, בעקבות מגעים של 20 שנה. חודשים ספורים לפני הצטרפות ל-OECD, פרסם הארגון דוח המגדיר את ישראל כבעלת פערים חברתיים גדולים, עם שיעורי העוני הגבוהים ביותר ממדינות הארגון. מאז פרסום אותו הדוח חלף עשור, ומבדיקת מרכז טאו באחרונה בנושא עולה כי אנחנו עדיין בראש דירוג העוני, יחד עם ארצות הברית, עם 18% של עניים מכלל האוכלוסייה, בהשוואה ל-12% בלבד ביתר המדינות בארגון. שיעור הילודה בישראל הוא הגבוה ביותר מבין כל המדינות המפותחות. 3 ילדים בממוצע לאישה, גבוה בכמעט ילד מהמדינות המדורגות אחריה, מקסיקו וטורקיה. הצמיחה בישראל בשנת 2019 הייתה הגבוהה ביותר מבין המדינות ב-OECD, מלבד אירלנד. עם זאת, הצמיחה לנפש בישראל נמוכה בהשוואה לממוצע של מדינות הארגון. כלומר, אנחנו צומחים בקצב ממש גבוה, אבל אם נחלק את זה במספר התושבים, נקבל תוצאות לא מזהירות. תודה, סוניה. חבר הכנסת לשעבר פולקמן, יכול להיות שאנחנו קשים קצת עם עצמנו? יכול להיות שאנחנו מסתכלים על העשור האחרון, ואנחנו רואים נתונים השוואתיים. אז כן, יש את מספר המיטות, ואנחנו רואים שיעורי עוני, אבל אנחנו גם רואים דברים אחרים. אנחנו רואים ירידה בתחלואה, ואנחנו רואים עלייה בתוחלת החיים, שגם היא גוזרת בעיות מסוימות במערכת הבריאות. ובכלל, אני לא אגיד משקפיים ורודים, אבל אפשר קצת אחר. לא, קודם כל, חסביר, תמיד זה נכון. אנחנו כיהודים אוהבים תמיד להסתכל גם על הקרחצן, כמו שאומרים את זה בפולנית. זה ידוע. זה טוב שאנחנו ב-OECD, כי אני תמיד יצא לי ללמוד בחול, והעובדה הזאת שאתה מסתכל על הסביבה הגלובלית שלך, היא דבר פוקח עיניים. יש לנו נטייה נוספת בישראל, אני חושב שכל דבר אנחנו המצאנו, בעיות בפנסיה, בעיות במערכת הבריאות. כשאתה מתחיל להסתכל, אתה מגלה שישראל חובה בעיות. משבר הנדלן בישראל הוא בעיה שכל ריבית תפסיד וכו' וכו', בעיות של צמיחה, חלוקת משאבים. לכן גם הנתונים שלהם הם לא בייס, אותם אי אפשר לבשל. זה גם בעיקר ברכה מאוד מאוד גדולה, בזה שיש לך בנצ'מארק ויש לך עם מי להשוות, ועכשיו היה דיבור על צ'ילה, על הסיפור של הפנסיות, מודל הצ'יליאני לפנסיה. יש עולם שלם שצריך ללמוד ממנו. המצב הכללי בישראל הוא טוב, חלק מהנתונים הם קשורים אחד לשני, כי העובדה שיש פה ילודה גבוהה, יש לזה השלכות
השלכות גם על העוני וגם על הפריון, ולכן המצב הוא... גם על הצמיחה. בדיוק, וגם על זה שלכאורה הצמיחה טובה, אבל הצמיחה לנפש... אבל זה גם מלמד שהישראלים הם אופטימיים, הם עושים ילדים, אנחנו מכירים את זה. זה מאפיינים, קודם כל ברוך השם, זה בהחלט... זה סמן חיובי בכלל. זה סמן חיובי, וגם צריך לומר עוד דבר. תמיד היו משווים לפינלנד ולאירלנד ולכל מיני מדינות. ישראל היא מדינה מאוד הטרוגנית, מדינה קולטת עלייה, פערים מאוד מאוד גדולים. יש פה אתגר לאומי, עדיין, לקלוט... כבר שנים הם פועלים. יש פה שכבה גדולה, יש שם מנכ"ל משרד... אני יכול לומר לך שבחמש שנים האחרונות, לשמחתי, אנחנו סביב ממוצע של כמעט 30,000 עולים בשנה. בעשור שלפני זה, זה היה עשור. גם העולים שעלו... אבל זה אומר שבכל חמש שנים יש לך עוד 150,000 תושבים. זה עוד עיר, זה טוב. אגב, העולים הם פוטנציאל צמיחה, הם פוטנציאל צמיחה, הם לא פוטנציאל שלו. לא, צריך להגיד עוד דבר, כשישראל ביתנו הצטרפה לקואליציה, הרי הם הובילו מהלך של הגדלת פנסיות לעולים. גם העולים שהגיעו מחבר העמים, קצבאות זקנה, קצבאות זקנה, וזה הורחב לכלל האזרחים, עדיין יש פה שכבה מאוד גדולה של אזרחים שעלו וברכה והם חשובים ואנחנו שמחים שהם פה, ועדיין זה אתגר כלכלי, כי יש לך קבוצת אוכלוסייה, כלומר יש כאן, יש פה משמעות לשירותי הבריאות וכולי. העניין הזה לא מסכים, אבל... לא, אני אומר, זה אירוע, הוא אירוע מבורך. שלא מסכימים נכנסים לדברים, ככה זה, זאת התרבות הטלוויזיונית. אני חייב להסביר קודם כל לגבי נתוני העלייה, חייבים לעשות פה סדר. מדינת ישראל צמחה פעמיים בקצב הכי גבוה שאנחנו מכירים. פעם אחת בשנות ה-50, 10% בשנה, העלייה הגדולה ממדינות צפון אפריקה, בתחילת שנות ה-90. אנחנו מדברים על קצב צמיחה של 7% בשנה. אין ספק שהעלייה היא מנוע צמיחה בלתי רגיל, אתה מקבל לפה, בעיקר אם תיקח את העלייה מברית המועצות לשעבר, רופאים, מהנדסים, שמה, ראשון לציון אומר שאתם הבאתם... לא שילמת על ההכשרה שלהם. מדינת ישראל קיבלה אותם בחינם. מה, ראשון לציון הרב הראשי, כשהוא אומר שאתם מייבאים בוחרים קומוניסטים? אז תשמע, בוא נגיד ככה, שאם הרב הראשי יצחק יוסף היה לומד לימודי ליבה, הוא היה מבין שאתה לא יכול להביא לפה גם, הם לא יכולים להיות גם קומוניסטים וגם נוצרים. זה לא עובד ביחד, שני הדברים האלה. עזוב, אז היה פשוט הדברים שנאמרו, הטלת דופי באוכלוסייה שלמה, לא מתאים לעניין. עכשיו, לגבי הנתונים שלנו לעומת ה-OECD, עוד פעם, צריך להסתכל, ההוצאה הציבורית של מדינת ישראל בשנת 2000, היינו פחות עשירים בשנת 2000, הייתה בערך כמו ה-OECD. אנחנו נמצאים ב-2019, אנחנו נמצאים הרבה מתחת לממוצע של ה-OECD, ופה תמונה הבעיה. אנחנו רוצים להידמות לשם, אבל אנחנו לא באמת מנהלים ומקצים את המשאבים שלנו, לאחר שאנחנו מקצים אותם, אפילו כשיש לנו כסף, לא משקיעים, וזה חבל, משקיעים בטווח הקצר. אנחנו לנושא הבא. 冠状病毒的认识还十分有限，传染源还没有找到，传播致病的机理，以及变异的风险还不清楚。但是呢，这个疾病呢，从我们的认识来讲，它是一个新发的疾病，说人类对它认识还是有限的，对疾病可能的变化呢还不清楚，疫情啊进展的情况呢，还不能完全掌控在我们手里。 כן, בעלת וירוס הקורונה, היא משתוללת בסין, אבל אנחנו רואים כבר גרורות, גם באירופה, גם בקנדה, גם בניו יורק. חבר הכנסת עודד פורר, אחת ה... אתה יודע, אנחנו לא רוצים להצטרף לבהלה, ואנחנו לא רוצים להיכנס לפאניקה, אבל אנחנו מחכים לשמוע איזה מילה ממשרד הבריאות, משהו. שיגידו לנו, תעשו ככה, תעשו אחרת. אתה יודע, ראינו את עובדי המכס, הם אומרים, אנחנו אפילו לא יודעים מה לעשות עם האנשים שנכנסים מסין. זאת בשעה שמדינות אחרות בעולם, אתה יודע, פתחו מגירה, הוציאו תיק, אמרו, אוקיי, סקרינינג, אוקיי, בדיקות חום. פה, הכל טוב. א', פה, לצערי, אין תוכניות מגירה, הכל מה שנקרא בשלף. אבל אותי כן מדאיג מה יקרה כשנגיע לשם. כי תראה, אתה יודע, אתה מדבר על למשל ארצות הברית. ארצות הברית, אחוזי התפוסה הממוצעים בבתי החולים זה 63%. בישראל תעל 95% תפוסה. אם חס וחלילה אנחנו ניקלע לסיטואציה שהנגיף הזה מתפרץ כאן, אנחנו בבעיה הרבה יותר קשה בבתי החולים מאשר במדינות אחרות. אגב, זה שוב מתכתב עם האייטם הקודם על הממוצע של ה-OECD והתפוסה בבתי החולים בהשוואה ל-OECD. ומהצד השני, משרד הבריאות לצערי מנוהל כמו חנות מקולת. אני חושב שהגיע הזמן לשר בריאות מקצועי שיוכל להבריא את המערכת הזאת. היא באמת הפכה להיות חולה לחלוטין בחמש שנים האחרונות. חבר הכנסת רועי פולקמן, שמע, אין תורת לחימה. וזה אחרי שכבר ראינו בסארס, וזה אחרי שראינו שפעת חזירים, וזה אחרי שדברים כן הגיעו לחופי ישראל בצורה זו או אחרת. יש פה שני עניינים בעיניי. אחד, אנחנו שנים מדברים על בשנים האחרונות בעיקר על המתח בין עולם גלובלי
לפרוטקציוניזם ולעולם שמגן על עצמו, וזה שיח שהלך והתחזק גם בהסתכלות הישראלית, זה נורא מחדד את ההבנה כמה העולם שלנו קטן והוא גלובלי, וכמה ריפל אפקט, ההשפעות הגלים האלה מגיעות, זה לא רק עניין בריאותי, הרי אנחנו רואים את ההשפעות הכלכליות. אני רוצה להאמין שכל הפרסומים כרגע, היקף ההדבקה בקורונה הוא יחסית נמוך, 2-3 אנשים ל... אפשר להגיד הרבה דברים על שלטונות הסינים, הנתונים הרשמיים שלהם, לא יכול להיות, אבל כרגע מה שאני שמעתי מהארגון הבריאות העולמי, אחוז ההדבקה הוא יחסית למגפות חמורות, הוא נמוך, אז אפשר לקוות שזה לא יופץ בעולם. מה כן? עצם אפילו הפגיעה, אני עכשיו עזב בצד את העניין הבריאותי, שדיבר עליו עודד, שהוא אכן שאלה, אם מערכת הבריאות בישראל ערוכה לאירועים כאלה. אבל אני אגיד על האירוע הכלכלי, כי בסוף סין לבד, תושפע מהאירוע הזה, תושפע, הרי הכלכלה הסינית מתחילה... לא, אנחנו רואים את המדדים בכל העולם. גם הכלכלה הישראלית תלויה בהרבה מקרים בכלכלה הסינית, בייצור הסין, בכלל הכלכלה. חד משמעית, ולכן, אם הדבר הזה יתרחב מעבר לאירוע הנקודתי, וזה ימשיך בחודשים הקרובים, וחיסון זה שנה קדימה, שנתיים קדימה, זה יכול להיות לזה השלכות על מיתון עולמי, וכאן ישראל צריכה להתחיל לדאוג, מכיוון שבעניין הזה, הכלכלה הגלובלית, ברגע שהיא... ואני אומר עוד פעם, אחד הדברים המדהימים, זה שתיקה. אתה שומע? שתיקה, פשוט, גם מהצד הבריאותי, גם מהצד הכלכלי, טוב, אפס... אתה יודע, אתה רואה שהמערכת... מה, אני לא בטוח. אותי, אבל המערכת בקושי זזה, אתה יודע. נכון, אבל... אני לא חושב שהבעיה שהמערכת בקושי זזה, דווקא אלה הנקודות שבהן צריכה להיות תוכנית מגירה, אבל אני גם לא בטוח, רואי, שנכון היה עכשיו להתחיל לעשות מסיבות עיתונאים והצהרות לתקשורת ולהכניס את כולם לפאניקה. אתה אומר עדיף להיכנס לפאניקה אחרי שהראשון נוכל. אני אומר שעדיף בכלל לא להיכנס לפאניקה, עדיף שתהיינה תוכניות. הדבר היחידי שמטריד אותי, שמההיכרות שלי עם המערכות, כנראה שאין תוכנית במגירה, ומפה, בנושא הזה אני מוטרד. יש אווירת כיבוי שריפות, אני חושב שגם לאור המציאות הפוליטית, יש אווירת כיבוי שריפות, ואז באמת, כמו שאתה אומר עודד, הכל זה תגובה ולא הערכות ממש, אבל בוא נקווה שלא נצטרך... לא, ראינו את בעלת החיסונים עם שפעת רגילה, עכשיו אנחנו... תוכנית מגירה לא קשורה לתקופת הבחירות, תוכנית מגירה קשורה לשיטת עבודה של משרד, שצריך לדעת מה קורה באירועים כאלה ואחרים. הרי אירועים כאלה, כמו שנאמר, כבר קרו. קרו, אז לא היה קורונה, היה נגיף אחר, היה סארס, היה נגיפים. זה לא משהו שמגלים אותו פעם ראשונה במציאות הגלובלית. אני חושב שמדינת ישראל יודעת להתמודד עם זה. רק מה? לא צריך בהפתעות כל הזמן. רוצים לגעת בעוד נושא אחד בריאותי, והוא הנושא הבא. אנחנו מדברים בבית חולים סורוקה על ממוצע של 7-8 תורנויות של 26 שעות ברצף בלי דקת שינה על משרה מלאה. אנחנו קוראים לכם לקום ולומר לא עוד לדבר הזה. יש סיבות רבות לרופאים להיות בלחץ, ואנחנו עובדים תחת לחץ, אבל 4 מקרים שמתרחשים בתקופה כזו קצרה, אנחנו לא חווינו במהלך השנים האחרונות, במהלך 4-5 עשורים, לא זכור לאיש אירוע דומה לזה. מוקדם לקבוע האם מדובר במקריות או שבאמת רופא המרכז הרפואי סורוקה בבאר שבע לא עומדים בלחץ, ומקרה התאבדות רביעי. חבר הכנסת רועי פולקמן, אתה יודע... נכון. שלא תלחיץ אותי, אתה יודע, במציאות. תחפש את הלשכה כשתצא מהאולפן. חבר הכנסת לשעבר פולקמן, אתה יודע, אנחנו לא רוצים לברוח לדמגוגיה. ואנחנו לא רוצים להתחיל להגיד, כן, עובדים 36 שעות, אז אחרי זה מתאבדים. ובכל זאת, הנושא הזה, שאנחנו מכירים אותו גם כמטופלים, גם כשאנחנו מגיעים למיון ולמרפאות החוץ ומהמחלקות האשפוז, אתה מסתכל על הצוות הרפואי, ואתה אומר, אלה אנשים מעולים, ואלה אנשים שלמדו שנים, ואתה אומר לעצמך, איך הם מצליחים לעמוד על הרגליים? תראה, קודם כל, אנחנו, זה אירוע מאוד טרגי, והוא קיצון שבקיצון. אנחנו, המחיר של מערכת שהיא באומס יתר, הוא הרבה, הוא לפני שחס וחלילה אנשי צוות רפואים מתאבדים. הרי יש טעויות רפואיות, אנחנו יכולים למדוד... רשלנות רפואית, ויש, כנגזרת ויש, של אומס. אפילו סתם אי תשומת לב, וכל מי שחווה אירועים כאלה ויודע כמה היום, לצערנו, כן? בני משפחה של מאושפזים צריכים להיות ערניים, ולא כי הצוות לא טוב, הצוות מעולה, אבל אתה לא יכול במחלקה פנימית שהיא באובר קפסיטי של 20-30%, אתה בסוף מבין שאם חבר המשפחה, בן המשפחה לא עומד שם, ואומר, רגע, נתתם ביום הזה, אני מכיר, כל אחד מאיתנו מכיר סיפורים כאלה. בודק ממש מימון של תרופות. ממש, וזה, אז קודם כל אנחנו מבינים שהמערכת באומס יתר, אני חושב שיש פה אירוע אחד שהמערכת לאורך שנים נמצאת באומס יתר
וכולי. הדבר השני, שאנחנו מדינה של חדשנות, ואני יכול לספר לך שבזמנו גם בחלק מהתוכנית שלנו הייתה, עוד פעם, זה לא יושם כי זה לא קרה, אבל הייתה שצריך לשנות גם תפיסת עולם בעולם הרפואה בכלל, לעבור להשפוזי בית, האוכלוסייה מתבגרת, מערכת הבריאות במודל הזה, יש בעיה חמורה מאוד של זיהומים בבתי חולים, אנחנו צריכים ללכת גם לשינוי פרדיגמה, באומס בבתי, הרבה פחות אנשים צריכים להגיע לבתי חולים. אירוע שהמדינה צריכה. חבר הכנסת פורר, אתם, בניגוד למפלגות אחרות, אתם אומרים, תשמעו, לחלק מענייני מערכת הבריאות, אנחנו הולכים לשים שם איש מקצוע, אנחנו הולכים לשים מישהו שעמד בראש הרי, אנחנו מבינים שיכול להיות שהתפקיד הזה ספציפי במשבר הנוכחי, אי אפשר לשים שם פוליטיקאי. לא, תשמע, זה חמור מכך. קודם כל צריך לזכור, מעבר לזה שיש פוליטיקאי, ובסדר, פוליטיקאים מנהלים משרדי ממשלה, יש לזה גם יתרונות בתוך המערכת הפוליטית, אבל למשל, קח את מנכ״ל משרד הבריאות. מנכ״ל משרד הבריאות לאורך כל השנים היה איש מקצוע. בארבע שנים האחרונות יש לנו איש אוצר כמנכ״ל משרד הבריאות, וסגן שר בריאות שבא לייצג בכלל קבוצה מאוד מאוד מצומצמת באוכלוסייה. עכשיו, כשאתה מסתכל על הנתונים האלה, ומה שאותי הרבה יותר מדאיג, זה לא רק המקרה הרביעי. אותי מטריד שלא נדלקה מנורה במקרה הראשון. רופא שמתאבד בבית חולים, זה לא עניין של מה בכך. מדובר על איש שכל כולו זה הצלת חיים של אחרים, הוא כל כולו למען אנשים אחרים. אז יש מקרה אחד, ומקרה שני, ומקרה שלישי באותו בית חולים, ובמקרה הרביעי מחליטים להקים ועדת בדיקה. איפה הייתם עד עכשיו? מה קורה לכם? עכשיו, זה מערכת רפואית, וגם כאן, שוב אני חוזר ל-OECD, בוא נשווה קצת נתונים. במדינת ישראל מתים ממחלות זיהומיות, בממוצע כ-39 אנשים לכל 100,000 נפש. לעומת אנגליה, שזה 8.5. זה הכל מגיע באותה קורלציה. זה נגזרת של זה צפיפות. הכל נגזרת של צפיפות, של זה שהאוצר מחליט שהוא מנהל, הוא מנהל את משרד הבריאות, מנכ״ל משרד הבריאות, הוא בכלל איש אוצר לשעבר. אבל אז יגידו לכם באוצר, אז יגידו לכם, ואומרים, תראו איזה יופי. אז יגידו לכם באוצר, תשמעו, את מערכת הבריאות הזאת אי אפשר לנהל. אי אפשר לנהל מפני שהיא שילוב בין בתי חולים ביותר... של קופות חולים ושל בתי חולים ממשלתיים, וארגון האחיות והרופאים, שולטים שם וכל מה שמעניין אותם זה השכר שלהם. מי מנהל את זה? האוצר מנהל את זה. זאת מערכת אולי שלא מנוהלת, אלא מתנהלת. עם האוצר, וכשהאוצר, מי זה האוצר? זה ממשלת ישראל. ממשלת ישראל הייתה מחליטה שהבעיה שלה זה בתי החולים, והמבנה התאגידי של בתי החולים בישראל הייתה משנה את זה. אני אומר לך, באחריות, מערכת הבריאות במדינת ישראל היא מהיעילות בעולם. אין מערכת יותר יעילה מזו. אנחנו המצאנו פה שיטה, אפרופו חדשנות. אנשים לא מכירים. מראש מתקצבים את המערכת הזאת בחסר, והם צריכים איכשהו להתיישב. יעילה והיא טובה. אבל זה הגיע כבר... אני לא מכיר את היעילות, זה טובה יחסית. אני אומר לך, זה הגיע למצב, מערכת הבריאות במדינת ישראל הגיעה למצב שאנחנו נותנים פחות ופחות אוכל לסוס, בסוף הסוס אני הזה... אני חייב להכניס עוד נושא אחד. כן, משפט אחד. פול... בסוף אנחנו בערוץ הכנסת, ואנחנו באירוע, תקופה פוליטית, לצערי אני אגיד, כי יש פה תוכנית למשל לשר הבריאות מקצועי של ישראל ביתנו, בסוף לצערנו, הציבור היום לא... בא לפוליטיקאים ולא מצביע על הנושאים האלה, ולכן גם המוטיבציה של המערכת לעשות שינויים משמעותיים, אפשר היה להגיד, קצת כמו שהיה עם הדיור ב-2015, הם בוחרים במיון, הם לא מצביעים על זה. באנו הרי עם אג'ן, אפשר להתווכח עליה. המצב עוד לא גרוע מספיק. לא יודע, אני אומר, בעיקר העיסוק הכל כך פרסונלי, שהמערכת הבחירות הפכה לפרסונלית, מונעת את האפשרות לעסוק בנושאים, הרי אפשר היה שאיקס אנשים במדינת ישראל יצביעו לפי עתיד מערכת הבריאות. הנושא הזה מעניין אותי, אני רוצה להישאר איתו, אני מוותר על הנושא האחרון ברשותכם. חבר הכנסת פולקמן, שאנחנו מדברים על שרים מקצועיים, ואתה אומר לעצמך, רגע, יכול להיות שמשהו בישראל ביתנו אומרים, שהמערכת פה היא כל כך מאתגרת, צריך להביא אליה איש מקצוע. אבל אז יגידו, רגע, ומה עם שר המשפטים, ומה עם שר התחבורה, למה דווקא במשרד הבריאות? והאם שר, שהוא לא פוליטיקאי, וליצמן הוא פוליטיקאי לאלה, הוא מעולה, האם רופא שיעמוד בראש המערכת הבריאות כשר בריאות בכלל יכול להזיז משהו? תראה, קודם כל אנחנו מערכת פרלמנטרית, וחלק מהתפקיד של השרים הרי זה גם להביא משאבים וכו', ולכן הם במקום פוליטי. כן היה, ואני אומר לך, כמי שהיה יו"ר סיעה בכנסת ה-20, יש בעיה אמיתית, וזה עלה בכמה דיונים, ומי שאז חסם את זה באינטרס גדול זה בעיקר היה הליכוד, ששרים לא צריכים להיות חברי כנסת. כלומר, יש כאן בעיה שעוד א' ככה, אם אתה שר פוליטי, אתה רק עושה את זה, אתה חבר ממשלה, אתה איש פוליטי, או שבאמת מביאים חלק מהשרים כשרים מקצועיים, זה דבר אחד. הערבוב הזה, גם הוא גוזל זמן אינסופי, הוא גם מחליש מאוד את הכנסת, כיוון שהקואליציה, רמת התפקוד, גם הוועדות, ולכן אתה דיברת על מקצועיות, גם רמת הפיקוח של הכנסת, ועודד יודע את זה, אנחנו שבנו בקואליציה ביחד, רמת הפיקוח של הכנסת על הממשלה,
היא לא ברמה הנדרשת, וגם על מערכת הבריאות, זו הייתה ועדה שלנו, אלי אלאלוף עמד בראשה, איש רציני ומקצועי, כן. זה עדיין לא ברמה הנדרשת. אני אומר, אני אגיד חשוב בעניין הזה. אחד, אני לא חושב שזה קליר קאט, בכל מקום אתה צריך להביא שר שהוא אז מתוך... אז למה דווקא במערכת הבריאות? אבל כשאתה לוקח מערכת שבא וצריך להבין את המשבר שקרה במערכת הבריאות ב4-5 שנים האחרונות, גם השר וגם המנכ״ל, לא מבינים שום דבר במערכת הבריאות. עכשיו זאת גם אחת המערכות הכי מורכבות שיש פה. תמיד היה... אבל היא כולה מבוססת על היכולת שלך לשחות עוד כסף. במשרד הביטחון, במשך שנים, לאורך כל השנים, מנכ״ל משרד הביטחון היה אלוף, מישהו שמגיע מתוך המערכת הביטחונית, למה? כי היא מורכבת. היא הרבה יותר מורכבת ממשרד התחבורה ומשרדים אחרים, אותו דבר גם מערכת הבריאות. כאן שמו מנכ״ל שהוא איש אוצר, וזאת בעיניי טעות. עכשיו, לגבי העניין הפוליטי, יש גם יתרונות בשר פוליטי. הוא יודע להביא תקציבים, הוא יודע להתנהל פוליטית. לצערי, השר הפוליטי הזה הפך להיות שלוח של חצר חסידית, וגם כשהוא אמר, עכשיו מי שרוצה MRI, שיתקשר ללשכה. מה זה מי שרוצה MRI, שיתקשר ללשכה? ואז בלשכה, איך היו מקצרים את התור? מרים טלפון לבית חולים, אומרים, טוב, עכשיו תזיזו את ההוא אחורה ואת זה קדימה. אולי ככה מקצרים, טוב. כן, משפט חצי, נגיד. לא, אנחנו צריכים לסיים, צר לי. בסדר גמור. חבר הכנסת לשעבר, רועי פולקמן, תודה. תודה רבה. חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו, תודה רבה לשניכם. אנחנו מסכמים את המדע, תודה לטלבו סידן על התרגום לשפת הסימנים. אל תשכחו לעקוב אחרינו גם בדיגיטל. מזכירים, כל תוכניות המדד נגישות עבורכם בכל זמן, בכל מקום, מכל מכשיר, גם ובעיקר בפיד ערוץ כנסת ביוטיוב, עוד כנסת, עוד פוליטיקה, עוד כלכלה. גם בשבוע הבא, ניפגש.